אח שלי דבר אנגלית, אתה מתחיל להישמע כמו איזה מתנחל מברוקלין. סק מי דק. דברי טוב בשביל הרבייה. אז יאללה דבן, תפדל. No way! נדלק את השרמוטה. אנחנו הולכים לגיהנום בשביל זה, יאני. אחי, זאת מותנה גדולה, מה איתך? זו הדרך היחידה לעשות שלום עם הבני זונות האלה. מראה לך מה הגורם המתנחלים והחמאסון נדלקים ביחד. פיש, ברדר. תוריד את המכנסיים. מה אתה עושה? איך מניעת לי מתרוממת? I'm here to serve our country. אתה לא מביא לי כתבות מבאר שבע על ציפורים נודדות. זה לא מעניין את התחת של אף אחד, אבל היא פשוט לא מעניין. חרת. הייתה זו תקופה לא קלה עבורכם, עבור כולנו. לגעת באנשים. אני תום ואני כאן כמי שילך לך עליי. למה אתה מסתכל עליו? פה! איזה מטר! זה המקום שלך! אישה לבד בבית קפה על יד הים. את! אולי מחכה למישהו, אבל גם אם מחכה, אולי הגיעה! אני! העיקר הוא עוצמת הרצון קובעת את עוצמת הסקס. קראתי נשים עם צעירים שעוד לא... שמתים לאיזה עוצמה ש... בקיצור, אני מציע לך. תגיד סמי, מה זה השלט הזה שעובר מעל בדרך לפה? מה הוא אומר? איזה שלי. שקר לנו, מסתיר משהו. ברגע רומן, אנחנו נגלה בדיוק מה קורה פה. יש לי רעיון. ג'יזוס, מה זה היה? משהו מוזר קורה פה. כן. ג'ין אלרימאי. אבל אני אומר שאדם אמיץ הוא לא אדם נטול מורא. אלא אדם שפועל למרות המורא. נשואה לגמרי, יש לה שני ילדים. יש לבחורה הזאת הכול, והיא מוכנה לסכן זה בשבילי. מגרר אותי. מגרר אותי. פאק, רגע, נראה לי שזה בעלך. ברצינות? שיט, איך הוא מצא על פה? קדים המניאק. מה זה? תתלבשים. חמוד מהג'ינג'י של שבוע שעבר. איך זה ג'ינג'י של שבוע שעבר? אל תזכיר לי. כן, אה, חמודי. אבל אגיד לך שושי, שלפי דעתי את איבדת את הכיוון. זה אתה שאיבדת את הכיוון. מישהו היה צריך להגיד לך את זה כבר מזמן. התקליט החדש שלך זה איזה בדיחה, המוזיקה שלך לא מוזיקה, אף אחד לא רוצה לעבוד איתך. אתה קלישאה, והכי נורא... אני מה? זה, כן, הכי נורא זה שאתה פשוט לא מודע לזה. אני קלישאה, כן? מותק, אני הדבר האחרון שעוד מחזיק את מונוקול שלך על הרגליים, אה? מה, את לא יודעת, אין לך שום מושג מה קורה בשוק בכלל, מה השוק רוצה, כל היום מושג חלטורות, שום אמנות, שום כיוון. מה, זה פלא שלא הולך לך? מותק, את לא יודעת מה לעשות, בגלל זה לא הולך לך. לאן עלי, לבעלך, עוד היה תחוש, אבל את כאילו... לא ממש יודעת מה זה ילד חולה. את קוראת על זה, את רואה את זה בטלוויזיה,
אולי אפילו יוצא לך פה ושם ליד במחלקת ילדים, אבל את לא ממש יודעת מה ההרגשה של ילד בן 7 ששוכב חודשים. מה, אתה? אוי, נועם. אני מאוד רוצה שתצאי מפה עכשיו. אין לך גבולות, נועם אוזנטל. As successful as you are, still shower with all the other players? Yeah, yeah. Of course. Does it make your nipples burst? Yes. Molto erotto. Are you gonna go to the swimming pool? You. With me, you go with me.